מוכנים החבל? חבר'ה להתהפך על הגב! בוא אליי, בוא אליי. מה תפח אותה? חשבתי שנקרא הצד הזה, או שהם עזבו, ואז הם תפס. זה התהפכה עליי? לא, אני רואה חושך, אני מתחת לזירה. כן, אני חשבתי. הבעיה עם הצ'וקים האלה, 8 אין להם בכלל. לא, זה לא צריך. הוא עולה על מעלה. בסדר. איזה בטח, רצים פה, איזה שקים חצי. איך התהפכתם? נראה בתמונות אחר כך. אני התהפכתי בסירה עליי, אני הייתי בלובלו. חיפשתי אותך, לא ראיתי אותך. לא, זה בשנייה, זה לא ש... הם היו צלם גמור. אני הייתי מתחת. בלובלו. כשיצאתי אני רואה אותו... עשינו בודי רפטינג, לא? רק אחרי שראיתי את גידו, אותך ראיתי מיד. אחרי שראיתי אותו נרגעתי. איפה גידו? אותך ראיתי אחרי שנייה. אתה לא הולך לשם. תראה, תקשיב רגע. הפיונים, אני גם חושב מהחבל. משחררים? לא, אבל אם הם לא ניגש עכשיו לעשות את זה מהעבודה משפחה, הם יפלו. מה זה לא נדע שום דבר של זה?